שלום, אני עומרי קרן לפידות, מהאחים יוגן בתל אביב, מהסטודיו שלי, מי שעוקב אחרי החדשות כבר מכיר אותו. הפעם מסיבות פחות מסמכות בגלל מגפת הקורונה שהעבירה אותי לעבודה מהבית, ואת יוגן כולה לעבודה במתכונת מצומצמת. אנחנו כמובן נשתדל לטפל בכל ההזמנות, אבל החנות תהיה פתוחה במתכונת מצומצמת, ואני מודה שגם אני לא יודע בדיוק מה זה אומר ומה זה יגיד, משום שהתנאים משתנים ממש כל יום. עם זאת, נשתדל כרגיל לתת את השירות הכי טוב שאפשר, ואתן מוזמנות ומוזמנים להזמין באתר, אבל אני מבקש באמת את הסבלנות והסובלנות, עלולים להיות איחורים, יש גם איחורים בהספקה, כמו שכולנו יודעים, הרבה מההספקה שלנו מגיעה מסין, מיפן, ממדינות המזרח, ושם יש עיכובים מאוד גדולים. אז באמת בימים האלה אנחנו ננסה כמה שיותר לעזור איפה שאפשר ולמי שאפשר, ואנחנו מבקשים גם את הסבלנות הזו מצד קהל לקוחותינו המוערך. בחדשות היום נדבר קצת על ההתנהלות בצל הקורונה, בצל הבידוד, אירועים שבוטלו, עבודות שבוטלו, אנחנו מכירים ושומעים ויודעים על כל הצרות שנופלות על הענף, ולצרות שאנחנו באמת לא מקלים בהם ראש בשום צורה. אנחנו ננסה במהדורה הזאת קצת לדבר על מה אפשר לעשות בזמן הזה, איפה אפשר להשקיע את הכוחות ואת הזמן שבצער התפנה. כמובן שגם נעדכן קצת על חדשות מעולם, לצערי, גם כמות החדשות הולכת ויורדת, משום שהרבה אירועים מתבטלים, אבל עדיין יש כמה קרני אור. אז בואו נתחיל. אז השבוע יש לנו כמה תערוכות גדולות שמתבטלות, ה-NAB מתבטלת, כמו הפוטוגרפי שואו באנגליה, וההכרזה על הזוכות והזוכים ב-World Press Photo, אם כי הזכייה לא מתבטלת, רק טקס ההכרזה. עם זאת, יש לנו כמה הכרזות מעניינות. ניקון יוצאת עם עדכון קושחה חדש למצלמות ה-Z6 וה-Z7, עדכון שמשפר עוד את האוטופוקוס, וזה משהו שראינו גם בניקון וגם בקנון, שיפור מתמיד של האוטופוקוס, משהו שאפשר לצפות ממצלמות מירורלס באופן כללי, כי מצלמות המירורלס מבססות את מערכת הפוקוס שלהן במידה רבה על מערכת אלגוריתמית, מערכת של זיהוי התמונה שנקלטת בחיישן. מצלמות DSLR ניסו לעשות את זה, נניח עם ה-ITR של קנון, עם ה-3D tracking של ניקון, שניסו במידה מסוימת דרך כל מיני חיישנים עם 100 ומשהו אלף פיקסלים, 400 אלף פיקסלים, לנסות להבין את הסצנה, אבל כמובן אין תחרות מול מצלמות מירורלס שקולטות את הסצנה ב-20 מיליון, 24 מיליון והלאה פיקסלים, ויודעות באמת להבין מה קורה שם. אז בניקון יש שיפור די משמעותי שכולל גם עיניים של בעלי חיים וכיוצא בזה, אם כי באחת הסקירות הנחמדות של DP Review התגלה שהמערכת כמעט לא מוצאת הבדל בין אדם וכלב, זאת אומרת גם כשהמערכת מכוונת על פוקוס על עיניים של כלב, היא מפקסת לא רע על עיניים של בן אדם, וגם כאשר היא מכוונת לעיניים של בן אדם, מפקסת לא רע על עיניים של כלב, אז יכול להיות שהספסימנטים בבדיקה לא עבדו טוב עם האלגוריתמיקה, וייתכן שבסופו של דבר עיניים זה עסק די דומה, החלק השחור הזה באמצע הפרצוף, אז יכול להיות שאין פה איזה מדע מאוד גדול, אבל בסופו של דבר המערכת עובדת. קנון מכריזה על כמה פרטים נוספים על ה-R5, אחת המצלמות המעניינות שגוררות הכי הרבה תשומת לב ברשת. אז עם ההכרזה שלה על 8K, עדיין תהינו האם מדובר ב-8K בטיימלאפס, מה שאפשרי עם כל מצלמת 40 מגפיקסל ומעלה, וקיים אגב בלא מעט מצלמות, אבל כרגע קנון אוסטרליה משחררת דיווח שאומר ש-8K יהיה בווידאו ב-30p, זה עדיין משאיר כמה דברים שאנחנו לא יודעות או יודעים עליהם. בין השאר, האם 30p יהיה במושן JPEG ואז יהיה כבד להחריד? האם יהיה מגבלות הקלטה מסוימות? נניח מגבלת הקלטה של 10 דקות לא תפתיע אותי, אפילו של קצת פחות. קנון אומרת בהצהרה שלה שלא מדובר במצלמה שמיועדת לצלם 8K וידאו, אלא במצלמה שמצלמת 8K כדי לייצא סטילס, מה שעלול לרמז על מושן JPEG, ככה אנחנו מכירות ומכירים את זה מהמצלמות האחרות של קנון שצילמו 4K, החל מה-5D Mark 4, אם אני זוכר נכון.
בנוסף, מדובר גם על פוקוס אוטומטי, ככל הנראה בזמן הווידאו הזה, פוקוס שגם יזהה חיות ובני אדם, כמו שאנחנו רואות ורואים בניקון, בסוני ובעוד מצלמות. כנראה שתמונות של חתולים זה עסק, ואת זה אגב, הקורונה לא תיקח מאיתנו. תמונות חתולים עדיין אפשר לצלם. הכרזה משמחת שמגיעה השבוע בצל הקורונה היא הכרזה של אדובי על שחרור מלא של כל הקריאייטיב קלאוד לסטודנטיות וסטודנטים. אז אם יש לכם או לכן חשבון סטודנט, כל התוכנות האלה מגיעות עכשיו ללא תשלום, לפחות למדינות שנפגעו מקורונה, למרות שאני לא יודע בדיוק איך הם מתכננים לאכוף את זה. אפשר כמובן להתייחס בציניות להצעה הזאת של אדובי ולחשוב שהם רק מנסים להרוויח על המצב, אבל אני חייב להגיד שאני רואה לא מעט גילויים של סולידריות בשבוע, שבועיים האחרונים. צלמות וצלמים שמציעים שירותים בזול, שמשתפות ומשתפים תכנים שאפשר ללמוד מהם בזמן המת הזה, אפילו הנחות על כל מיני עבודות והצעות לעזרה בכל מיני תחומים. תחום אחד שזכה לתשומת לב רבה ועליו נשאלנו לא מעט, הוא תחום השידורים מרחוק, לייבים, לימודים מרחוק וכיוצא בזה. וזה תחום שהוא באמת מאוד רחב. אנחנו עושים את זה מיוגנד בעזרת מערכת שהיא אובריקל לרוב השימושים, אבל היא נמצאת אצלנו בחנות. אבל יש עוד המון דרכים. הדרך הבסיסית ביותר היא לעבוד עם המחשב. כל מחשב נוסע עליו מצלמת רשת, מחובר לאינטרנט, ואפשר להעביר לייבים מהמחשב. איכות המצלמה בדרך כלל לא מדהימה, ואיכות הסאונד אפילו גרועה יותר, אבל את שני אלה אפשר לפתור בכמה דרכים. אני הולך לדבר עליהם עכשיו ממש בקצרה. אז איכות הסאונד זה החלק הפשוט יותר. כל מה שצריך זה לחבר מיקרופון שיודע להתחבר למחשב. צריך לוודא שאפשר להגדיר במחשב את הסאונד למיקרופון חיצוני. מכשירים נוספים שיודעים לעשות את זה הם חלק ממקליטי הסאונד שיודעים להוציא דרך USB סאונד למחשב, מה שמאפשר אגב גם עבודה עם מיקרופונים טובים יותר בחיבורי XLR מקצועיים, כמו הרוד פודמייק החדש שלי פה, אגב אחלה מיקרופון, אני הולך עוד לעשות עליו משהו כנראה. אתם שומעות ושומעים אותו עכשיו, אגב הוא מקליט דרך המקליט החיצוני הזה, מקליט של רולנד R026 שכבר לא נמכר, מקליט ישן שכבר מלווה אותי איזה תקופה. בכל אופן, זו אפשרות כדי להעביר את הסאונד למחשב ולהתפשר על איכות הצילום ממצלמת הרשת של המחשב או מצלמות רשת אחרות. עכשיו, המצלמה שהמחשבים מספקים לא תמיד מספקת אותנו, בטח לא אם התנסינו כבר במצלמות קצת יותר טובות, אבל חיבור של מצלמה למחשב לא תמיד פשוט כמו שהוא נראה. נניח, דרך חיבור ה-HDMI במחשב זה לא יעבוד, פשוט כי חיבור ה-HDMI במחשב הוא HDMI out, תפקידו להוציא HDMI מהמחשב למסכים חיצוניים וכיוצא בזה, ודרוש חיבור HDMI in, ואת זה אין לנו. המכשיר שעושה את זה נקרא כרטיס לחידה. זה מכשיר בדרך כלל קטן מאוד שיודע לקבל HDMI או DisplayPort או מגוון חיבורים אחרים, גם SDI לפעמים, ולהוציא אותם כ-USB, אלא המחשב, מכשירים כאלה בדרך כלל מגיעים גם עם תוכנה, ומאפשרים את ההגדרה של מצלמה בתוך המחשב. יש מגוון עצום של מכשירים כאלה, אטומוס מייצרת אותם, בלק מג'יק מייצרת אותם, ועוד באמת מגוון מאוד גדול של חברות, חלקן מתמחות דווקא בזה. את חלקם אפשר להשיג אצלנו, ואפשר כמובן להתקשר, לנסות, והצוות שלנו ישמח לעזור לכם או לכן, לפי הצרכים הספציפיים. כן צריך לומר שבתקציבים שונים תוכלו להגיע כמובן לאיכויות שונות וליכולות שונות וכיוצא בזה, אבל התחום הזה, כמו הרבה תחומים אחרים בעולם הצילום, עבר הוזלה משמעותית, ושוב, תמיד יש את האפשרות של לעבוד, נניח, דרך הסמארטפון. יש גם מצלמות שיודעות להתחבר דווקא לסמארטפון, ביניהן האינסטה-360, אחת המצלמות הפופולריות שלנו, מצלמת 360, שיודעת להתחבר בחיבור חוטי אל הסמארטפון, כאשר הסמארטפון משמש את הבסיס להעלאה לרשת האינטרנט, ואפשר במצלמה לבחור או לתת לצופות ולצופים שלכם 360 מלא, או לבחור פריים מתוך ה-360, מגוון מאוד גדול של בחירות, עבודה מאוד מאוד פשוטה, וככל הנראה הפתרון הכי זול כדי לייצר איזשהו שידור חי לפייסבוק, ליוטיוב או לאפליקציות אחרות. אם יש עוד שאלות, אתם מוזמנות ומוזמנים לשאול אותן כאן למטה בתגובות, וכמובן שנקשר מוצרים רלוונטיים בטקסט, אם זה בפייסבוק אז כאן ליד, אם זה ביוטיוב אז כאן למטה.
חוץ מזה, יש לנו מגוון גדול של סרטונים שאנחנו מזמינים אתכם לצפות בהם, גם סרטוני יסודות שמסבירים על יסודות ספציפיים במה שקשור לצילום, סטילס, וידאו וכיוצא בזה. בנוסף, אנחנו כמובן נשתדל להעלות כמה שיותר תכנים רלוונטיים, תכנים שקשורים ללמידה, להכשרה, לדברים חדשים, ולחדשות המעטות שעדיין יש לנו בשוק. אז מוזמנות ומוזמנים לעמוד הפייסבוק שלנו, לערוץ היוטיוב שלנו, הכל עולה ומגיע לשם, ואנחנו באמת נשתדל להפוך את הזמן הזה לכמה שיותר יעיל, ולהמשיך לתת את השירות הטוב ביותר למי שצריך או צריכה אותו. מאחים יוגן בתל אביב, ולמעשה בעבודה מהבית, אני עמרי קרן לפידות בשבוע די מבאס, אני חייב לומר, של מגפה מתפשטת, נקווה שיהיה טוב יותר בקרוב, ולהתראות בינתיים.